פה איזה קאז'ואל. אני בשביל... כפי שאתם יכולים לראות, אני אראה, אני קניתי את ה... בואו נראה לכם באמת. קניתי את ה... את הפיפה 17. קניתי את הפיפה 18. ו... You and I, you and I. אוקיי, חברים, אנחנו פה בעתק. בוא נתחיל. אני אקח את ג'ק אינג, לא ג'ק אינג. איזה רמה אני? שאני מתיש. הלאה. התחלתי קשבל במפה פליין. נקווה לטוב. עוד מעט אני אעבור ל... לפיפה. קירן ורעוד אחד ניצחנו. לרעוד שני ניקח את אלה. אלה היא אחלה שחקנית שמבין ברמבו, שיש רמבו, שקנה אלה תותחית טובה, חובש לה מצוין. ו אם יהיה 10 צופים, אז אני אעבור לפיפה, אני אראה לכם קצת מידע על פיפה וכל מיני דברים, ונשחק. הפיפה מלא, אני כבר קניתי, אני אקבל אותו ביום שני או ראשון, אני עדיין לא בטוח. ויאללה, לא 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 לא. כל צדק לבד, משהו בוער בך,
seconds. Down to 5 seconds. Op 4 drone has located the biohazard container. La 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 la. If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. Your location has been compromised. Niente sbad, la boia non maschera le tasche che da voglio io oh da voglio io da voglio la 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 la. חלומות tell you what about when I see you again. It's coming wrong way with your face. Tell you what about with when I see you. Evans, why did you say that you're playing with me? Hello, this is Peter. אוי, מה? בואי תתאורי. דקה, אני במאץ' פוינט. רגע, במאץ' פוינט. אבן צור, נראה לי שגם אני קונה טוקה. אבל טוקה יש, אני לא יודע. באמת שאני קונה טוקה, אני קונה רק בשביל המים. כן, גם אני. זה הכי כיף. איך אמרנו את זה באותו זמן? Oh,
תקשיב, עשיתי עכשיו אייס עם קריירה, ואז הובלנו 2-0 ובסוף ניצחו אותנו 3-2, זה בסדר. יא מסכן. מה זה מסכן? אבנסור, אתה יודע שאנחנו מקבלים את זה ביום ראשון, לא בשלישי. בשלישי? או בשני או בראשון. כי יש עוד 3 ימים, 27, 29, לא יודע. 3 ימים, בוא נבדוק, חכה. אני בודד, סתום רגע, אני בודד. אני אגיד לך בזה מה זה. רגע. לא מבין את זה, זה כזה מוזר. שקט שנייה, שקט שנייה. מחר יום שבת, נכון? כן. ביום שני. ב-12 בלילה, כאילו של יום שני, בסוף יום שני, כאילו ב-12 בלילה של תחילת יום שלישי אנחנו מקבלים. יש את העדכון כאילו? ב-12, ממחר, שיט, הרגו אותי ולא שיחקתי איתה בלילה. וביום, ב-12 בלילה, כאילו, כן. ביום שני אנחנו מקבלים. אתם באת שלא שיחקתי, אבל תקשיב, נכון יש את הסקרטון הזה של אלכסנדר שיש בה ליד בפיפה כאילו שאתה מסתכל על הפיפה, אז יש כתוביות בערבית ואני נראה לי חשבתי שקנינו את הגרסה הערבית ואני מפחד. אחי, יש גרסה ערבית, יש ערביק, בדקתי, נדיר. אבן כתוב פתאום קנו את הגרסה הערבית. זה לא, זה לא. אתה יודע שלא, אתה סתם אומר. נשבע, אבל איך אני פוחד, באמא. אה, באמא שלך? עידן בוי! עולה, עלה, עלה, עלה. זה כיף של צריך עם ג'קים? זה כיף תותח. כזה, כולם פה משחקים עם לבנה, ואני כזה פחי, נפסים, פחי. יש! הצלחנו. אתם יודעים שאני בלייב. אני אעשה לייב. אה, צופה! נודר, צופה! אופה, אופה, מי הצופה? יש לנו פה צופה. אתה עושה לייב? ברמבו, לייב, כאילו ברודקאסט. טוב, יש לי צופה. כן. טוב, יש לי צופה אחד. מה לכתוב? אני צריך להיכנס. תכתוב, מה לכתוב? Welcome guys, I am יונתן אבנצור. די, נו, רציני, אני הרבה צריכה, רואי. לא יודע. איך קראת לייב? יא סתום, אתה יכול להיכנס מהפארטי ללייב. אני רוצה להיכנס מהיוטיוב עצמו. Live Friday. יו, אתה תקבל בלי פרוי. מה? רגע, קוראים ללייב ממה שכתוב בדיסקריפשנס? לא יודע. אני לא מטומטם. אתה פעם עשיתי לייב מהסוני, לא מוזר. כנס מהסוני. אני לא צריך לך... מה? אני מזמין אותך. קיבלת אפי כמה. מה? קיבלת עכשיו על פופק. נכון. אמא איתן, אתה צופה בו, יום מוזר. צפי עכשיו, אמר לו. די נשתיק צופה. טוב, מה עושים? אני רוצה את זה אורי. עד 25 שנים. קל כזמה. כמה יש לך? 22 וחצי אלה. אז תזמין אותי ל... לא, תזמין אותי יותר לקזואל, לא. וואי, נייסי, טוב, יאללה. בן צור! בן צור! מה קורה? איך אתה? מה קודשת שדורו?
לא יודע, תמיד הידיים שלי מזכיר. ואין צו! אנחנו עושים עכשיו קזון. קהל תתחיל. יאללה, אבן סור, מזמינם הוא אותך. אז תזמינו אותו. איתן, בואי, תדע אם אני אתך בלי מה. וואו, עד לפה. יש לך פקל פה, פקל פה, פקל שש רפו. עולה, עלה, עלה, עלה. הביבה לגולטר. פתאום לג'נדרי, צ'ארמס אלפה פק. מה זה לדופליקייטים, תמצא? נכון. מה זה צ'אר? מחזיק מפתחות. מחזיק רובה, לא מחזיק. מחזיק מפתחות של רובה. אפיק. בלק אייס. קיבלתי אפיק לשוטגן של כל האפורים. יאללה, אבן צור, אם תיכנס, יהיה מאוד נחמד. אם לא. בשלחה! תשייה, אני שם את זה לכל החלקים. עלה, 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 אביבה לגולסטאר. וואי, איך... לא. אז תפקה על זה. דברי! רגע, ראית שהוא קנה בעוד 400 שקל? מי? אוי, הוא קנה עוד 400 שקל לסולי. רק לפני 4 ימים הוא קנה את הפיפה, טוב, אבן צור, כנס. לא אכפת לך שאתה מרושש את ההורים שלך? כן. לא אכפת להם. כאילו, את ההורים שלי זה לא ירושש. אתם יודעים, אני קונה מתי שמרשים לי, אני לא קונה סתם. בא לי. אבל הכל אני מרשים לך, לא משנה מתי. לא. דקה רואי. טוב, כנס. יו אבנצור, נראה לי תחסוך עכשיו לראש של קווירה. יש ראש של קווירה, אחד המפחידים. יו. אני קונה עכשיו, עוד לא החלטתי. נראה לי פוס. בוא נג'ורד, יש מזל, עוד אני משהו כזה. פוס, טוב. ממש מקשיב לך. איזה מגניבה. איזה מיידן, אתה משחק עם האש, זה משקר אותי, איזה קטין. כן. יש לי כבר 13 חיות, מיידן נשבע שקודם כל היה צריך לקנות את התקפה. אבל עד שתקנה יהפוך העולם. היום בערב אני אקנה, אתם תזרימו את זה קצת כמו... יש חוקים חדשים למשחק. תגידו, עדיין יש את הבונוס הזה שמקבלים מלא כסף? איפה אני יודע? יש? נו, אז אם אנחנו עכשיו מנצחים את הקאז'ואל ואני מקום שני או CCU MVP, יש לי כבר 23 שנים. עכשיו יש לי גם בוסט וגם בונוס. ויש חוקים חדשים למשחק. נראה לי שאני יודע למה זה בונוס, נראה שאני יודע למה יש בונוס. כי מעידן פרולם. לא, רציני. אה, למה? בגלל שעכשיו בימים האחרונים לא יכולנו לשחק עם רדם שני, אז הם פיסו אותנו בבונוס. דווקא זה היה פעם אחת בעבר, זה היה בעבר פעם. יש מצב שבגלל שלא יכולנו לשחק והיה מלא דברים בזמן האחרון, אז הביאו בונוס. יש מצב. ויש מצב שלא. איך נכנסים ללייב? אירטור בייס, נותר בישו. איך נכנסים? אתה הולך לפארטי, לוחץ עליי, ווק ברודקאסט, וזה הכל. אני כבר לא אוהבת אייר-פור בייס, אתמול הבנתי שאני כבר לא אוהבת אייר-פור בייס. אבל אני עם אבנטור, אז לא אכפת לי. פעם הייתי אומר הארד-פור בייס, קשה בסיס.
פעם הייתי אומר קשה בסיס. קוויירה. פתאום קפקן. איזה תותח, אבינצו. איזה לבלים הם? איזה לבלים הם? אה, יפי. אחד, תותח. ואחד... מה? הקסטר 99. איזה נחס. 100% יש לזרחן בספר משהו אלף איך אני. אה, אבינצור. אבינצור! אתה יודע שלאבי המטריר שיש רנבו? אין לו סוני אבל. תראה, יש לו באקסבוקס. אמרתי לו את זה. אמרתי לו שבסדר. כן, מה שם לך? הוא ממש הבין אתכם. סקיור דבול! מולי כאן מטומטם מולי אורננה תעזר הרומני. הוא הבן צור! עברת בפריע לי בכוונת! אני מנסה להוריד דרון. נים. בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה. די, החזרתי לך, זהו, אני אוריד לך בלימה. אבנצו! מי זה? ג'וליאניב. אה, סופטי. למה סופטי תמיד נכנס? סופטי תמיד נכנס לפרטי שלי, זה לא יאומן. גם איזה מישהו אמר? לא יאמן כסופר. אין עמים רון. היי בנצור. מי ברן תמיר? כן. כאילו ראשון בקהל. עוד 2,000 יש לי. אתם יודעים שהבונוס בגלל שזה עולה לקסטל? אני לא ראיתי כלום, שם על הישן. אבן צורג למטה, אבן צורג למטה. עידן זה. תמיד אפשר לעשות המצב קוויר? לא, תמיד אפשר, אבל לפעמים זה נגמר. לא תמיד אפשר, אפשר רק בזה 10 שניות, ואני אפשר לטעון לך מחדש. One of four remaining. Four, another round of 32. Atem, round. Okay. No. Round ראשון. מה round ראשון? אה, הוא מסתכל על מי... אה, הבנתי למה. כי אפשר לראות עכשיו מי שמחובר, אז אפשר לראות את זה ב... איפה הוא? הוא בחדר הזה, אבן צור, אבן צור, זהר! הוא רוצה לי הולך לעשות ככה. הוא לכדו בדטלפון. אמרתי לך שהוא שם. אוי, ואימא שם, נכנסתי לחדר הזה. נכון, והרגו אותך. אמרתי לך. בטח, הוא פה בצד ימין, הוא פה בצד ימין. ימין, לא שמאל. תדע צדדים. הנה הוא! איזה יואו! יואו, את זה אפס! לא ראיתי אותו, תחזיר אותו עד ראיתי. מה אתה אומר? ראיתי את הראש שלו. כל אחד עכשיו בטלפון. מה שלא באמת. הנה הנה איזה אדשוט. בסדר החבקוק איזה אדשוט. נגיעה קטנה. בסדר החבקוק נותר איזה אדשוט. טק. אתם רוצים לדעת למה לא רק שיטו ששמת את הראש רק יצוק עליי. כי אתה אפס. לא, אנחנו רוצים רק יצוק עליך שאתה אפס. עכשיו אני עושה, סליח אני. אולי שמעת. מידן. אוי, ככה היא בענה, שאני לא ארגיש שאף אחד לא משתמש בה. גרוע. גרוע היית, אני גרוע הגיטה. כולך. כל כך פנובים, שחקים עם טוויצ'ר שלפיון.
אבן זה הוא יותר טוב ממך הפיוז. הוא לבל 99. מה עשה? ואני לבל 90. הוא גם אחלה גזע. כן, מאיפה אתה יודע? כן, בואי, אתה 89. אפשר לחשוב. בואי, אתה לבל 100 ומשהו? לא, אני 89. אני 73. והם לא למטה, הם במאסטר בדרום. אני 60, הם לא במאסטר, אני ארגע זה. אז הם למעלה למעלה. כן, הם למעלה. אני מצאו אותם ראשון. לא, אני. סייסטר. בוא נבד, פנית, פנית לחדר הלא נכון, מיידן, ראיתי את זה. איזה מצחיק זה היה. בוא נעוד כל אחר שלי. יאללה בבאללה. אנימי דטקטיב באמצעי. איתה אתה... איתה אתה... אחלה גבר. You have been supported. אתם יודעים איפה המצלמות? גדול, אבן צור. גדול אבן צור. ראית מיינן? איך הוא לא מת? איך הוא לא מת? איך הוא לא מת? מיינן, בוא נראה אותך. מה אתה חושב? עם הקמנט הזאת אתה תצליח להזיק משהו? אבן צור. תותח. תותח אתה. אין לי מנוחה. מישהו אחר נכנס ועולה בין 50 שלום. איזה גיל של פרוי. תקיקו, אני רוצה את שואל. אין לי אחד שבא מפסד. תקיקו, נו. קקנו. רואי, תקיק. רגע, הם לא רוצים. לא רואה פתאום פנאים לדעת. מה אתה מצפנים? אותו רוגע מועד תגיד פה, תעשו שוב. איזה אפס הפיוז, מה זה? תגיד פה, נו. אנחנו מנסים, אבל הוא לא... קבל את הגופה של הסמוק, כאילו בשנגל. אי, מיידן, תנסה שוב. אני אנסה. גיי! מיידן, תעשי יס. יס, יו קיי. או, סתום. איזה בלום. זה דפוק. קקטר? לא. מה רוצים אלה? מה הוא עושה? זה לא פה, זה לא פה, איזה סתום. חפל! אמר, אני לא מתאכזר אליי כל הזמן. כל אחד עכשיו בטלפון. רואה איזה אפסים? באמא שלי. הם חושבים שהסקיור... מיידן, איזה אפס עשה זה? פיוד? הוא לא מבין שהסקיור כאילו לב... נו, נו! איזה אפס! וואי, מיידן אחד הנובים. הוא פשוט נוב. תראה עכשיו איך באים לו מאחורה. איך ידעתי? מיידן, ראית איזה תותח הוא? הנה, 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 עכשיו כולם מקיקים, הנה. הנה זה קורה, לא. תקיקו, תקיקו, תקיקו. הוא מגן שזה נעשה להגיד לנו, לא. הולך עד עכשיו באתי אלפון. תקיקו, תקיקו, תקיקו. תקיקו, תקיקו, תקיקו. בננה, בננה. תקיקו, תקיקו, תקיקו. די, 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 תקיקו עכשיו, מהר, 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 מהר. הקקנו, הקקנו. תקיקו את האור, לא תקיקו. סתם, לא, לא מצליחים, אנחנו לא מצליחים, מה, נאו, נגמר לנו זמן הקקה. הקקה. מה אתה רוצה? מקום ראשון. אוי, תזמין. עכשיו אתה אחרון. תקיק, תקיק, תקיק. הנה, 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 כולם, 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 כולם. כמה כולם קראו לך עכשיו, שאלה של יו, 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 שלוש, שלוש. עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. יו, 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 אבן צור, אבן צור, עוד אחד. יו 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 הם בית החברים, הם בית החברים.
הוא יצא אבן צור, הוא יצא, הוא יצא. כנס, כנס, כנס. כנס, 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 אבן צור, כנס. לא! מישהו נכנס. איזה לבל הוא נכנס? לא יודע, שתיים. אוי, שנגמר תזמין. טוב. לא, לא, תזמינו. דין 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 דין. הרגע אמרת, אנחנו, אני מזמין לי. לא, יש את כלום. עזוב, עזוב. עזוב. יש כמה כמה. איכם הספיקו לה להוריד את כל המצלמות. אבל לא יכול, חם לי. אין לי צור, הקקנו. אז לא, אני אסגור. אבל גם. איזה מפחיד זה לעשות משימות? זה נראה כאילו, הקקנו. איי! עדים סיפור, יודעים מה שפה. איזה גבר אני, וואי! איך רואה איזה תקניץ' כזה? שלום רוי. אני עושה כדי לראות כמו שעושים כמו בורד הראשי, כאילו תסתכל עליו דרך התחילה שלך, כאילו הוא רץ כמו איזה בלום הזה. איך הייתם סיפור אותי? איך הייתם סיפור אותי? תגורית, מידן. דורון הזה דימור בטלם. יאללה, אתם באים. אה, יש חל על הגל. מאיפה, מיידן? בחלון, בחלון. וזהו, בחלון. איפה נעלם? וואי, זה היה לי עצות, וואי, זה היה כל כך לי עצות. אה, זה בכוונה הרבה זה כדי שהוא יקצה. זה שרקן. אה, חשבתי בגלל שזה קוויאר, זה בכוונה כדי שהוא יקצה. למה עשית לו אינטגרי? כי חשבתי שזה היה בחוץ, אז פחדתי. הנה הוא! איזה צ'וט! אוי, איזה פרוצתי עכשיו מקווירה? כן. זה היה אי צ'וט? כן. לא, זה לא, איזה יפי, שהיה הוא ראה אותך. אחי! אנחנו במאצ'בוין. אנחנו מנתחים ו... אבן צור ואני אבן צור. אבן צור, עשיתי עכשיו אינטגורייט ועוד ארבע קינים. מה אתה חוגג על חשבוני, אה? שאני לא לוקחת את הקוויירה. עכשיו אני עם ג'קיל. יודעים מה החלטתי, אני קונה קוויירה. אז תקנה, יש לך שחקן ההגנה ויצחה לתקפה, תתאבר. כן. דף. וואלה, מיידן, אתה לא... אני קונה ג'קל, אני קונה ג'קל. אני אשתח אותך. אבל אני קונה ג'קל. כן, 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 מיידן, קונה ג'קל. אני קונה או אלה, או לסיון, או מירה, או אקון, או... או שימון ברלה. או שימון... או ונקרי או פרוס. או שימון ברלה. שימון ברלה. שחקן הכי טוב. Let's go, let's go, let's go. We can pop this. Maidan, Maidan, want to come in secret?
מה זה? פה. לאן הלכת? פה. בואו כבר. הייתי הרמה, הייתם, אני לא יודעת. רגע, אם אתה טרמייט, זה טוב לי. חכי דקה. מה תקומו לי מטה מים במעצים? אדמה. השטח פענו אג'. חכה. וואי! אימא לי, וואי, אני מגיע. יש לי 14 חיים בגלל הטוויץ' הזה, מה זה? רגע, רואה, אם אני אדבר לך בלילה, זה מוציא אותי מהפארטי? מה? אם אתה מה? טוב, אני אדבר לך בלילה, כי היא גם ירזה, ואז תזמין אותי. רגע, זה יוצא לי גם מהרים בו? רואי, בנדי. טוב, מאיפה? שיט. אני לא יודע, אבל בנדי. לימון, אתה בלייב? אני הולך עכשיו. שלוש עד אחד, בבקשה תצחו את זה. יו. סתם בואו שאתה נצחו את זה, מיידן. מה? איזה אפס? הנה רואית, אני צופה לכם בלייב. זה פשוטה אבל. מה זה? איזה אפס? יו, בסדר. אש עכשיו הפסידה. איך אש? לא, כי יש לו דיליי של 10 שניות מהמשחק שלנו. עכשיו הוא וואי. איזה דבל, וואו, לב 6, אין שיקוי. מידן. נו, זה דיליי זה. מידן הוא גם יודע איפה הסקיור. הוא לא יודע. לא, זה היה בצחוק, כאילו. איזה תסמין אותי. אנחנו במאץ' פוינט. וואי, אתם באוברטיים? עכשיו אנחנו נהיה באוברטיים כי אנחנו עם רקווייט אחד על אחד, רמה 6, נגד בנדיט, והוא לא יודע איפה הסקיור. הוא סתם מסתובב במפה. ו... איזה תסמין אותי. תראו, את הזה שלנו, איזה תותח. אתה יודע שאתה יכול גם לעשות פשוט שיירפליי, לא צריך להגיד. לא, שייר פליי זה לסיס שתשחקו איתי. נגיד למי שאין, נגיד אני משחק ברנבו, אז ולחבר שלי אין רנבו, אז אני יכול לחבר אותו ואז נשחק ביחד. ידע. זה לא לייב, כאילו, זה משהו אחר. בימון, למה יצאת? אבל למה לא זה, אז הריקווייט הזה? לא יודע. נמרן, למה יצאת? אני מצפה. עכשיו אתה צופה, מקודם יצאת. מימן האיכות טובה? אני קודם הייתה לא טובה. לא יודע, הוא סתום. ככה. מה זה האפס הזה? פתאום עידן, אתה רואה את הבאס, אז להיות האחרון, אני רואה קריגה. יש, ניצחנו, יא! סתם לא. סתם טעם. יא, עוברי טיים מאץ' פוינט. גם הם ניצחו. יאללה, עתק. מיידן, חייבים לקחת את זה. לא, עכשיו הלך. רואי, בחר, בוא נראה, רואי, רגעת. מיידן בחר, אש. מי לקחת הרמיים? מישהו מעלה. יש, קווייט, איזה כיף. איזה כיף שהם, מה אתה? אופה, הנה, קוויירה. מצאתי מיידן. אתה שמה? כן, כי אני שמה, כי זה כאילו שידור חוזר, אתה מבין? כן, אני יודע, זה כאילו הלייב שלך, הלייב,
זה כאילו 10 שניות. כן. זה 10 שניות מהמשחק. אוי, אתה מבין, אתה מבין. מיידן, תראה. לסיון הוא אחלה. אבל גם מירה זה טוב. מירה זה אחלה, גם. לא יודע, אני הייתי קונה לסיון. יש לו רובה טוב? כן, יש לו רובה ממש טוב. תפסיק להם את סיפור המים, אני שומע את הרבה עובדים. אני רואה שאלה ואתה רואה שאולה לך עוד פעם. אי לא, אי לא. מי לקח מגן? מונטק, שלא יודע מי זה. מה? בחדר יש רק... לא ראיתי אותו. אין אף אחד בחדר, רואי. זה, תלום ב... בידן, יש דוק. רואי, לא יודע. אם ננצח, אני יוצא MVP. הרגו אותו. טוב, הפסדנו. אני לא מאמין. אני לא מאמין! כזה אפס, המונטג' הזה. לא, הדוק הזה טלטלים באחד. טוב, אני מונסה, אני מזמין אותך. טוב, יאללה, יצאתי מהנהליים. כי הוא חרשן. הוא יותר חורש. לא חשוב. הוא עושה איתך רק טרוריסט. לא, הם בבוקר הם עשו. הם רק עושים טרוריסט. אז זה ששיחקתם אתמול. ארבע. מתי שישת אנחנו עצמנו. בדיוק בארבע, בעיקר. אני יצאתי ב-24. יצאתי בארבע בדיוק. אבן צור, אבן צור. יאללה, תתחיל רואי. אני עיצור. אתה יודע, נראה לי, אתה יודע מה הסיפור האמיתי של כל הזה? אתה יודע, אני שיקרתי עליכם. בוא נגיד לך את הסיפור האמיתי. קניתי את הפיפה לפני 4 ימים, כמו שאמרתי. זה נכון, אתה עובד עליי. אבל... נכון, נודר שקניתי את הפיפה. נודר שקניתי. אני מצלם לך אפילו. נו. ה-200 שקל ש... 400 שקל שקניתי היום, אני מעביר את זה לאח שלי שקונה את הפיפה. היי, זה כאילו הרע. יש! הבנת? נו, מה אתה עושה עם ה-400? מעביר את זה לאח שלי. מה, יש לו גם סוני? כן, הוא קנה סוני 4 סלים. שני כמה. למה אתה קטע ולא הוא קנה? מה אכפת לי? היה הוא סקיור רגיל, יש! כי הוא מח... זה רק על סקיור? מה אכפת לי? עזוב שלך די! אוף די! גם לא יצא לו כשאני לי, סתם יחקי. אוף די! אבל לאוס! איזה מידן. משפט! לא שיחקתי בפאבלה יותר משבועיים. כן, גם אני. גם אני. נראה לי הוציאו אותם פעם במשחק, יש מצב.
לא יש אותה בקוסטומים. אלא מה זה פובל? המפה של קוויירה וקפיטן. איזה לא רביאליץ'. מה אני עושה? אם אנחנו מפסידים? אני שובר את כולכם. אני שובר את דבנצון. איזה פחד, עכשיו כולכם. אני שובר את חבר של אחד מחברים של דבנצון. איך אתה כזה מנסה כזה? לא, לא, לא. אחד מהחברים של הדוד שלי, ואז מה שקורה זה תהליך ה... טוב, אני שם את האלה שלי. לא, ביתה, לא, זאת רגע. הוא בא חנן, לא, time to go. מקווה שהם לא זרועים. כן, אנחנו נובים. רואי, למה ירית עליו? לא ירית עליך. אז מה ידע לא יריתי עליך? לא יריתי עליך, זה... זה... לא, זה הוא ירה עליך, תדעו בנקודות. אז אתה... הנה, ראיתי אותם. הבנתי. אולי אני אקול בקקה. הם רוצים מלמעלה. שיט, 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 אני לא מאמין, השארתי מישהו פצוע. יש. מה קורה? הרגשתי שמישהו בא מלמעלה. נראה לי יש מישהו בעמדה של הגנס. ענק מידע. מה? מאיפה? ראית את זה רואי? לא. הוא שם בריצ'ארג' על החלון, ובדיוק כשבאתי לפתוח את זה הוא פוצץ. באמבטיה, אני לא מאמין, אשכרה. באמבטיה? הייתי מבריצ'ארד. אהבתי, גדול ממו. מישה, טוויץ', רק טוויץ' מישה. איך אתה יודע? אין לא מפה את זה בבקר. צוואלה, כולם ביחד, ואז אני לא צפקו. אין לו חיבוט. אני נותנת לכם שלוש עד שוטים. אין לו חיבוט מקסימיות. אני בודק אם לא משחק. הנה היא! היא צולמת, אתם טומטם. תסמן אותה. הנה, הטוויץ' עצמה. היא לא משחקת, כי היא מפעילה את הטוויץ' והיא תוריד אותה. אנחנו משחקים עם אני קונה את זה בשלושה. אני קונה את זה שיש פעמים. מתי? למה אתם קונים כאילו גרסה? אין גרסה רגילה? יש. יש, אבל היא יוצאת שלושה ימים אחרים. כן, אתה לא מקבל אותה שלושה ימים. לא מקבלים במלא דברים שזה קוראים עכשיו. אתה לא, רק בפרי אודר, אתה בגרסה גם של פרות כמו שלי ושל אבנזו. רגע, באיזה יום זה יוצא? רגע, באיזה יום זה יוצא? אנחנו מקבלים, יום כיפור, יום כיפור. לכם זה יותר יום שישי ביום כיפור? לנו ביום שני... ביום שלישי בבוקר. שלישי בבוקר? כן. יוצא כאילו ב-12 בלילה של יום שני, אבל... אנחנו לא נצחק בלילה. דובי! דובי, דובי! מה? מי איתה? אין, אני נתך את המצב. בואי לך תקפת אותי, ילד עם דרונים ומה נקודות. על היונקה, איך הם לא מזהים אותך רק אם אני יודע. אבן צור, אני מאורזב ממך. אבן צור. בוא נעסנסי יודע לשחק. היית מנטג. ביתה, מנטג מבריצ'ארד, שאתה קולט בכלל? מה זה בריצ'ארד? וואי. לא נפגין כלום! על זה שמדליקים על הקיר? כן! הוא שם את זה בחלום של אמבטיה, וידעתי שהוא שם בחוץ, כי סימנו אותו, אז באתי לצאת כמו בדיוק פוצץ. אלן צור, אני בא איתך. מה? מאחוריי. דאבל קיל. גדול. אבן צור, אבן צור, יש מישהו במאסטר בדרום על המיטה. על המיטה. אבן צור על המיטה. נראה לי. אין אף אחד. איך ידעתי? מה? איך ידעתי? מה, מאחורה? איפה הוא היה, רואי? על המיטה. מאחורה. לא, הוא היה מאחור הספה.
נו, אותו... מה הספרים? תומתם, זה שאלה מתאמץ. אה, אותו דבר. נמרן, מה אתה עושה? לא, רואי, למה באשתי איתך? איזה פנחי אני? אופה, יש לי משהו. אז אותו דבר, הוא נמרן. וואי, הסנסו אחד אחר. איזה מאמין, איזה פוקסיות. וואי, זה אפס אסנסיו? מה זה עושה? הרג אותו. מימרן, יש חור? יש משפחה לזה. לא, למה אתם מסתובבים ככה כמו נכים? כי יש חור היה. מאחוריך. איך הוא עלה לשם? מה הבעיה? הוא זרק פצצה ליד הוורקשופ. ואז הוא... עכשיו אני לא מתכוון למות בגלל צ'ארג'. אם אנחנו נהיה בדובי, איכס, כזה מגיע. תכלס מי שקוויירה לא אכפת לי איפה יוצאים דודה, אז איך הם מסתובב בכל המפה? כן. בגלל זה לא אכפת לי איפה הם באיזה אחוז. הגי! יש, מעדיף גרש. אין לי כוח למגן. Go to King Golds. כבר נכנס מישהו. היי, גם אני רוצה לעשות ספוילרים, הבין צוב. מה אתה רוצה לעשות? ספוילרים גם. הבין צוב, הבין צוב, הבין צוב. אתה לא הולך... מה? הבין צוב. ספונטרפים, לא ספוילרים, איזה ספונטרפים. ספונטרפים, כן, בטעות, בטעות. אתה מפגר כמה ש... לא, לא, אל תהיה לספונטה, בואי, מייק, נו, די! למה, מה בעיה? די, נו, איך לכם זה לדעת? אני רואה את הצד בעוד שלוש, שתיים... באמת צור! אבן צור! הם לא באים מפה, מלא. פרידמן חושב שמקבלים, שאנחנו מקבלים את הפיפה, אז הוא מקבל את כל החבילות בבת אחת. זה מטומטם עכשיו. אז הוא בלום את זה. אבן צור, יש לי שוב בדלת כניסה. נדע. איזה יקשוט! איזה יקשוט! לא ראיתי כלום, נדר. לא רציתי לקחת, אני לא. היית לוקח, מבטיח. לא, הייתי יכול לראות עליו שוב שצוע. היי! איפה רואי? מהגרמה הזה, הייתי בקיצ'ן. הבנתי, נכון, הבנתי. ואז מהחלון דפקו לי אקשוט, כן, משם. יש שם ג'אקל, זה היה. בן סונה. איפה? נבהלתי. מימרן, מימרן. הנה, הנה, לא ראית אותו, מימרן. הוא שוכב ליד המכונית משטרה, אין? יואו, איזה אפס. שתוק, אמרת שהוא בחלון. אמרתי שהוא צלפת עליי מהחלון. זוז, מידן, זוז, תן לי, מידן, לך. למה לך ולא לי? לא, אבן זה לא יעזור. כן, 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 הוא שמה. הנה הוא. זוז, מידן, זוז! אני פצעתי אותו. מיידן, לא, מיידן פצע אותו. מיידן פצע אותו, ראיתי את זה. איפה רוי, השני שם? אני בודק במצלמות, כי הם לא רדו. די, די, מיידן, לא. נראה לי הוא FK. מה הוא? FK. שמעתי רפל, שקט, שקט, שקט. אבן צור מהמקלחת, אבן צור. הופה, הוא נתקע לי, הוא נתקע לי בזה. הוא יורד עכשיו, מיידן, מיידן! גדול, מה, לא מאמין. יש לנו. הוא נתקע לי בזה. שמעתי רפל שעה, ואני אומר לכם, אני שמע רפו. איזה אפס הוא. מיידן, הוא פצע אותך. וואי, איזה טובים אנחנו באוס. מיידן, אני אגיד לך מה קרה. מישהו צפה בי עכשיו שגנבתי למיידן קיל? אני. אני. יריתי בו, ואז נכון, רואי, יריתי בו והורדתי לו חיים. אבל זה נתן לי 50 נקודות, ולכן לא. כן, כן. לא, יריתי בו,
ואז אמרתי לו חיים, ואז פצעת אותו אתה, ואז אני הרגתי. תראה איך אני מוריד בכל המצלמות. מי מרד? קח קפיטאו. אני צריך לקרוא לנו קפיטאו. הוא חושב הוא איזה גבר, הוא פרו עם הזה. מי מרד? אל תוריד לנו דרומים, שיטה שלי. לא, אני התחלתי עם זה שרוי, שקניתי את הטוויץ' בפעם הראשונה, שהרסתי לרוי את הדרום. רוי זוכר. תתן אלמניה, כמו אתה עושה. שום דבר. לא, אבל זה הפעם, זה השקניתי את המשחק. מה לא? אני לא יודעת איך משחקתי. הם במאסטר, הם במאסטר אולי, כאילו נראה. לא, הם בדובי. לא, כן, במאסטר, מיידן, צדקת. אבן צור, אבן צור. אבן צור, תראה את הראש של... אבן צור. תראה את הראש של קוויירה. תראה איזה יפה. זה הראש שאמרתי לך לקנות. באסה ללסיון. אני דווקא. שיט, הוריד אותי בסיון. שיט, ירדתי למטה. אני לא מבין. איזה כיף זה באוס, איך אני אוהב. הם לא יודעים מה פשיטה שלך. עוד פעם נפלתי, אוף. טוב, תורידו מצלמות, אין לי כוח. הורדתי את כל המצלמות בתוך הבית. בתוך הבית. טוב, אני הולך ל... כמה נקודות אני אעשה על האנצנסיו הזה? יש את הצ'אנקה, כאילו, באמצע החדר. גדול. מימון, מימון, בואי איתי. מימון, בואי איתי. בואי איתי, מימון. בואו. איפה אתה? אין אתה. דרמי קוויירה. הנה, הם צורבים אותה. אין ייצור. זה שלוש קילים. יש. יו יו יו, אבן צור, בחדר הוא בחדר הארונות, אבן צור. אלה. תראה. זה היה שם פרוס, גדול, אבן צור. הורדתי אותו? לא. אה, לא, עשיתי סקיור. בוא נה, אני עם שבע קילים, סתכלו. יא פרויג'. ביטה, נוריד אותו בערך הקיר, אני לא מאמין. אה, לא, לא, אתה היה ממוגן, לא. עשיתי סקיור, מיידן, לא עובד בגלל. אתה רגע, כי אתה רגע עם ארבע קילים. נו, היה לי שלוש קילים. לא, לא, אבל לא, אמינן. שבן ג'ו לא מוגן. לא, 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 אמרת. בוא נענים, שבע קילים, עליתי רמה 74. איזה פרויץ'. וואי, איזה לא קרוב אני לרמה 90. יו, חברים, יש לי כבר 23 אלף. איי, איי, איי. האם אני אקבל לך פרק? אתם יודעים, כל הפוקסיונים שלנו שאנחנו בארץ, זה בזכותי. מה אתה קשור? בן דן, אני אומר לך בני מה? יש 23 וחצי אלף יש לי, וואי. גם לי. באמת? ולי יש 16 אלף, חברים, איזה פרו אני. אין לך כבר להפיק את זה, יש לך כבר. אני חוסך לסכין ב-90 אלף. קונים בכסף אמיתי. לא רוצה. אני יכול עכשיו לקנות. טוב, בא לי להיות... איך הוא בא? איך? אני אוהב את המקום הזה. אלה, קחו לי אש. מימן, תודה שסוף סוף אתה מתחשב בי. עוד מעט אני אקח הינג. אני... עכשיו לא רציני. מי יותר טוב בכללי? לא בגלל שאתה רוצה את ההינג. בונגשינג. בוא נדבר את זה סתם מי שמגן. בואי, בכללי אני יותר טוב. מירה או לא עושים? מירה. אבל... אתה יודע שהייתי מוזרות הינג במקום בלק, במקום... רגע, רגע, רגע. מירה, לסיון או איקו? או מירה או... אני
לסיום. אקו סתם. אקו טוב, אבל הוא... 99 FM. אני חושב שתקנה אקו מימרן. מצאתי אותם. אני פשוט אקנה אלה. מידן הם בגראז'. אבל באמת זה גם משמש לדרום. כמו דרום. אלה, לא, אל תקנה אלה. מימון, לא תראה אותו עם אלה. כן, מימון, אתה לא... אני טוב בכל מצב. לא, לא, לא נראה לי אחי. טוב במצבים כלשהם, אבל לא עם אלה. בידן, לקחת טרמייט, נכון? כן, למה? בידן, אני צריך אותך, בואי איתי. מה, זה איזה שלקפיטאו אין פצצה או משהו שודד, זה אתה עוד במקור אופן? שים לי פה טרמייט. רגע, רואי, אני רוצה לזוז קודם משהו. טוב? כן. רואי, תסתכל משהו שלמדתי בסרטונים. אני אכניס לפה דרון, גרוד למישהו לבוא, ואז שם את הפצצות ושתתר לי. איתה, יח, יקר! מה, איך החיים, חבר'ה? אין מצור אותם כבר. קנית כבר? לא. יום, מימרן, בוא'נה כבר, אני קניתי ועכשיו יש לי כבר 5,000. מידן! הנה מישהו בא. רגע, רגע, אתם מזמינים אותי? אנחנו בקאז'ואל. כן, אבל אחרי זה. כן, בואי. בואו נראה שאם פרידמן ייכנס, הוא יעשה שלום חברים. רוצים טרור? אח. דאבל קיל, אני לא מבין אם אני כועץ. תראו את המחרים. טריפל קיל! טוב, אבן צור. אל תלך, אל תלך אליו. גדול. בואי, אבן. תקשיב, הלכתי עכשיו, חזרתי שנכנסת לפארטי. נשאר 3 דקות למשחק, הייתי ריקווייט, עשיתי 4 קילים עכשיו. הקיל האחרון לא עושה. השלוש קילים היו מהשאלת המחורים. לא, הייתי בונה עם ריקווייט, זה הראשונה שלי בחיים. אבל היית מוכן. אנחנו עוד לא סיימנו. אחד זה ממש פוינט? לא, אנחנו בראון שני. נכון, אני כבר מהטוביונרים. כן, נראה לי שאתה יותר גם טוב מאדם. זה ברור, זה נודר, זה ברור בערך. מפתיע אחד אדם אמר שאני ברמה שלו. כאילו לא אדם, פרידמן, אבל לא יודעים שאני. פרידמן? ברמה של עזב, נשבע. מאז שיש לך את הפרוסט אתה ברמה של עזב. לא, רוי, פרידמן אמר. לא שוב. נבהלתי לרבע. גם אם פרידמן לא אומר. נותר איזה פרויקט אני עכשיו, אלוהים ייקח אותי. למה? אני מתקדש לי, אני לא מבין. אם נשאר, וואט אפאק, אני הייתי בטוח, אני בתוך רבע שנייה, הייתי בגלל זה. רגע, איך עושים שעות הג'יבה? איי, פרידמן הלך. לא, לא פרידמן. איתי, לא עבד. מי משחק איתי איתו, סטנטים? תקשיבי, אני לא אמרתי לכם שעות הג'יבה, זה נעזור. אין לו חיים, עזבו אותם. בלי הם חיים. כן. אני יושב בבית, ולא עושה כלום. נגיד לשנינו לך, שנינו משחקים ריינבו, פחות אני נהנה, לא משחק רק בשביל כסף. מה, באמת שזה לא כזה לא כיף טוב. איך עושים, נו, תגידו לי, איך עושים שאני אהיה בהתקפה וב... זה. פרידמן, תקשיב. הם התחילו קאז'ואל שהלכתי, חזרתי, הייתי לקרואה את עכשיו, וזרקתי לבד. מה, אריק? כן. פרידמן. מה, מה אתה? עושים שאני אעשה טרור מסתן בר או סבד בהתקפה? אני כבר נהנה. לב! משחקים איתי, קשה לו. נו, אתם כולם בקשה. נו, לא, תענה לי רגע אבל. בפרוח, רואי, קשה, סטורי כל כך בפרוח. איזה צור בפרוח. בסלון.
אתם כולכם בקאז'ואל? פרידמן, הוא רוצה לראות את הבוי פריטים. מירן, אני מבין אותו, תחסה לו רק 2,000 שחקן. פרידמן, תצפה בי בלייב אם אתה רוצה, אני בלייב. לי חסר זה כמו רק 2,000. איתי, תצפה בינתיים בלייב עד שנגמור את הקאז'ואל. כנס לפארטי, תלחץ עליי ותעשה וואץ' ברודקאסט. אתה יכול להיות גם בפארטי. איתי, הזמנתי אותך. ואחרי זה מי עושה איתי קאז'ואל? לא, אני רואה את הלייב של רוי ואחרי זה הם מזמינים אותי לקאז'ואל. אז אתה עבר. אז מי מסרק איתי? אף אחד לא מסרק איתי קאז'ואל. למה אף אחד לא רוצה איתי קאז'ואל? למה אתם לא אומרים לי קאז'ואל? כן, קאז'ואל, קאז'ואל. לא, כי כולנו באמצע משחק ואחרי זה איתי עושה איתנו. רוי לקח אינק, יונקה ג'אקה. היית איתה בלייב? כן, אני רוצה תירוץ, אני רוצה לעשות קאזואלים ואז רק אני רוצה תירוץ. אבל אני רוצה 2, 3, 4 גם אני רוצה איזה 2, 3, 4, 5, 8, 48. אתה יודע שאני בלייב? תראה 2, 4, 6, 8, לא מי היה מאמין שאני מוביל על רוי ועל הקילים? מצאתם אותם? מצאתם אותם? אני מצאתי איפה הם? אה, הם למעלה ב-300, מה אתה מתלהב? זה הרבה רבין זורן עוד מעט אני אהיה אבל או בלקדר דוינג, זה אכפת לי. מישהו יכול לפוצץ פה? שרמתי קריירה. אותי כל שני אוהבים. חבסה, יא. על הרוי. עכשיו אתה עולה במדרגות, נכון? רגע, רגע, בוא נראה. מידע, פוצץ שם. הרגע, אבל תוז, מידע. אם אני שרק איתכם, תעזרו לי מהקבל. תראו איפה אני, תעזרו לי מהקבל. 25,000 שרק איתם. יו, זה עלי עצות, כל כך לי עצות, לא מאמין. עשה לך. נו, אבל לא, אני לא יכול להתקדם שם. אה, נראה לך. איפה הבחור? זה רגע שקניתי. איזה אלה, זה לא פיטרית, לא רוצה, זה לא זמין. אלה זה איתי, לא? או שאתם בהתקפה? בהתקפה. קסטל הרב את רוי. מה? אלה ששוכבת על הרצפה. שיט, באתי להוריד את הזה של הדאטה יש. מה? אני לא מאמין. פרידמן, תזמין אותי מנתן לטרוריסטה. מה? רק לבד. וזה גרוע. אני לא יודע איך עושים, אני לא יודע איך עושים בטרוריסטנט לבד באוס. מה זה לך, אחי? Matchmaking preferences. תגיד לי, אני עכשיו במפרק הראשי של הריינבו. Options. Matchmaking. קיצור, נכון יש לי סקין יפה לפוסט? לא. בוא נעשה דוח מעצב. וכמה? הנה עוד סטרץ' ב-2500. יש מלא יפים ב-2500, אתה לא מבין למה כולם קודם לזה. אני יכול לקנות, אני אולי קונה את הסקינה הברזילאי, לקוויאר, אולי. אה, הברזילאי חזק. יש לך כולה שלושה שחקנים. היי, דוק, יש לך מגן? כולה, בסדר. דוקי, מה בסדר? כמה לא נותנת דוקי? תפסיק את סטרץ' יש לך הרבה שחקנים, זה מה שחקנים. מתי? מה? לכם הבן סקין לכל שחקנים?
יש לי, אבל לא יפה. אני לא מאמין, לקחת לי פה את. טוב, אני חבט עליי ונקח. סוף סוף, עכשיו אפשר לעשות טרוריסטנט בשקט. אחר גם עשית טרוריסטנט.